לתת את הנשמה ואת הלב. אני מקווה שאתם במצב רוח של נתינה, כי היום אנחנו באימון כדוריד בנושא מסירות. תקשיבו לראובן. שלום, אני ראובן ספולסקי, ואנחנו היום בשיעור מסירות. בואו נתחיל. המטרה שלנו פה היא להרכז תשומת לב למקום מסוים, לתת מסירה לכיוון הקיצוני שהוא נמצא לבד, והקיצוני מקבל את הכדור תוך כדי תנועה וזורק לשער. המסירה השנייה זה מסירה בשבירה באוויר. המקשר מקבל את הכדור, מהם לשער מוסר למרכז. המרכז עולה לזריקה ושובר כדור באוויר לקיצוני. עוד גבוה, עוד גבוה, איתמר. תן לו להיפתח. יותר גבוה, יהודה, תנסה עם יד אחת. עוד, עוד, איתמר. עוד, עוד גבוה. המסירה הבאה היא מסירה לפיבוט. המרכז או המקשר עושים הטעיה לזריקה, מושכים לצד מסוים ומוסרים כדור בין רגלי המגן לפיבוט שעומד מאחוריו. המסירה הנוספת לפיבוט זה מסירה שעוקפת בעצם את המגן. שוב הפיבוט עומד בין שני שחקנים, יכול להיות אפילו שלושה. המרכז או המקשר עושים תנועה לכיוון הנגדי, עוקפים בעצם עם היד את המגן ונותנים מסירה בעזרת כף היד לפיבוט. פיבוט עומד שוב בין שני שחקני הגנה, המרכז מוסר למקשר, שומעים לשער, נותן מסירה קיצוני. הקיצוני נכנס מזווית מאוד קטנה, שממנה בעצם הוא לא יכול לזרוק, אז הוא מוסר כדור לפיבוט שתופס אותו באוויר וזורק לשער. התנועה שתהיה מאוד חדה לכיוון הקרן, הקיצוני שייכנס ויקפוץ גבוה ייתן זמן לפיבוט, וכמובן לתזמון והעיתוי של המסירה. וזו לגבי מסירה, נתראה בשיעור הבא.